כן. השתלטת על המיקרופון, אני רואה. לא, ראיתי שזה לא הגיע אליי כבר, אם אני לא... מה זה, התנהגות מונופוליסטית בריונית, מה זה? אני אייל, תודה שבאת קודם כל, ויש לי שתי שאלות לגבי התוכנית בוס בהסוואה שהשתתפתם בה. רק שאלה אחד-אחד, כן, שאני לא אשכח את זה. בסדר, אז נתחיל בלמה בחרת להשתתף, להביא את הבת שלך ולא להשתתף בעצמך. ועל הדרך, אם כבר אני זה, אם תוכל להתייחס גם אחר כך לשאלה, היו טענות שההפקה שם לוקחת כסף מהחברות שמשתתפות, אם אתה יכול לאשר או להכחיש את העניין. קודם כל, זה לא נכון. זה ממש לא נכון. שפנו אליי, אחרי שהם פנו לרשתות הגדולות, והרשתות הגדולות לא רצו ללכת, כי הם פחדו משקיפות, אני שהם פנו אליי, אמרתי, אין בעיה, אני לא מפחד משקיפות, אני בכלל לא ידעתי לאיזה כיוון הם הולכים, הם אמרו שהם רוצים לקחת אותי בהתחלה, ואמרתי, אין בעיה, ואחרי שהם עשו בדיקה ואמרו אותי, יוכלו לזהות בקלי קלות, ואז לא היה טעם שיקחו אותי, ואז אמרתי, תיקחו את הבת שלי. אז בואו נגיד כזה דבר. הקטע הזה שמי שסיפר... הסכימה מהר? אגיד לך את האמת, אחרי שאני אמרתי לה, והסברתי לה למה אני חושב שכדאי לה שהיא תלך, כי סך הכל, הקטע שרציתי שהיא תלך, שאם באמת יש דברים שצריכים לתקן, שנדע מהשטח. וזה הדבר הכי נכון שיכול להיות, לא פחדתי מזה. השקיפות אצלי בעסק זה א' ב' של העניין. לאמירה הזאת שהם משלמים להם כסף, זה... יש הרבה אמירות שלדעתי... אתם לא שילמתם להפקה? אנחנו צריכים לקבל, למה שנשלם? כי זה פרסומת לכל דבר, את החברה שמוצאת טוב, זה לא באמת ביקורת. קודם כל שתבין, אנחנו לא ידענו שאנחנו הולכים לצאת טוב. כשאתה נכנס לדבר כזה, הם לא אומרים לך שאתה הולך לצאת טוב. הם אומרים לך כזה דבר, אנחנו לוקחים אותך, ואתה עובד עם אותו עובד 8 שעות, לא אומרים לך איזה עובד, לא אומרים לך באיזה סניף בכלל, ואתה נכנס לשם, ואתה בכלל לא יודע מה יכול לקרוא. יכול להיות שאותו עובד יתחיל לדבר דברים שרק הזיקו לרשת. אבל אני לא פחדתי, כי סך הכל אמרתי, שברגע שיש איזה דבר שהוא לא טוב, אני רוצה לדעת אותו. איך אני אדע אותו, אם אני לא אהיה בתוך השטח? אבל אתה כבעל עסק לא רוצה לדעת את זה בפריים טיים, אלא אתה יודע, עם ביקורות סמויות וכאלה, אבל בסדר. אתה יודע מה, לא פחדתי מזה. באמת לא פחדתי, אולי בגלל שאני לא דואג, אבל אני רוצה שתדע שפנו לרשתות הגדולות, והם לא רצו ללכת. האמת היא שכשאני... ויותר מזה, אני רוצה שתדעו, אני לא בטוח במה שאני אומר, אני לא בטוח במה שאני אומר. אחרי פעמיים ששידרו את הפעמיים את התוכנית של בוס בהסוואה, הבת שלי, התוכנית של הבת שלי הייתה צריכה לעלות לתוכנית, בתוכנית מספר 4, ואז הודיעו לה שהם לא משדרים את התוכנית הזאת. למה? נודע לנו, אני לא בטוח ב-100%, לא בטוח, כי היה לחץ חסר תקדים של המתחרים שלנו הגדולים שלא ישדרו את זה.